טוב, אחר הצהריים טובים, אנחנו בתרגיל 14. ושאלה ראשונה נדבר על וקטור פוינטינג, ובשאלה שנייה, שהיא תהיה ארוכה ומייגעת, נפתור בעיית התאבכות. אז ככה. מישהו זוכר מה ההגדרה של וקטור פוינטינג? אוקיי, E קרוס B, אבל יש קבוע. והקבוע הוא 4 פאי הפוך, הוא C חלקי 4 פאי. זה לא חוק אמפר. אוקיי, מה המשמעות של וקטור פוינטינג? מה עם אנרגיה? אוקיי, אז בואו נדבר על היחידות שלו ומזה נקבל משמעות. היחידות של S, של וקטור פוינטינג, זה אנרגיה ליחידת זמן ליחידת שטח, או הספק ליחידת שטח, והוא בעצם מודד את העבודה ליחידת זמן ליחידת שטח שהשדה האלקטרומגנטי מבצע, כן, על חלקיקים במערכת. עכשיו, איך אנחנו משתמשים בוקטור פוינטינג? אם אנחנו רוצים לחשב את האספק שמתפתח בתוך איזו מערכת, אז אנחנו מחשבים את השטף של וקטור פוינטינג לתוך המערכת. כן, זה האספק האלקטרומגנטי בתוך, או שנכנס בתוך המעטפת שעליה אנחנו עושים את האינטגרל. טוב, זה מיד יהיה ברור. אז הדוגמה שלנו היא ככה, זאת שאלה ראשונה. נתון תעיל אינסופי, אנחנו נסתכל על איזושהי חתיכה סופית ממנו, ולתעיל הזה יש מוליכות סגולית סיגמה, אורך, טוב, אורך אנחנו תכף נדבר עליו, זורם בו זרם I והרדיוס שלו הוא R0. R0 זה הרדיוס. סיגמה המוליכות הסגולית. אז אני ארשום תיל אינסופי מוליכות סגולית סיגמה רדיוס R0 זרם I. ומה שאנחנו רוצים למצוא מהו האספק המתפתח בקטע תיל באורך L לפי וקטור פוינטינג. כלומר, אוקיי, על פי וקטור פוינטינג. סליחה? הזרם I הוא בכיוון התיל, כן. עכשיו, למה היה צריך להגיד על פי וקטור פוינטינג? כי אתם מכירים דרך פשוטה לחשב את ההספק בתיל. נגיד שאנחנו מסתכלים על חתיכה באורך L. כן, איזה דרך אנחנו כבר מכירים? למצוא את ההתנגדות ו... ו-P שווה I בריבוע כפול R, נכון? הספק שנוצר על ידי זרם בתיל,
אז מה יהיה 4 במקרה שלנו? בוא נחשב את זה קודם ככה. אז מה ההגדרה של התנגדות של איזשהו מוליך? לא, סיגמה צריכה להיות במכנן, כי סיגמה זה המוליכות וזה זה ההתנגדות. אז יהיה לנו 1 חלקי סיגמה, אבל יש איזשהו גורם גיאומטרי שקשור לצורה של התאי. אז שוב, הפוך כפול L חלקי A. אז במקרה שלנו L זה L, האורך שלו, האורך שלו לאורכו זורם הזרם, ו-A זה פאי R0 בריבוע, כן? תאי עגול. ולכן ההספק, לא בשיטת וקטור פוינטינג, יהיה I בריבוע L סיגמה פאי R0 בריבוע. טוב, אז אנחנו כבר יודעים את התשובה, ואנחנו רוצים לקבל אותה בדרך אחרת. בסדר? טוב, אז מה זה הדרך האחרת הזאת? זה לא שלי, אני חושב. אוקיי, הדרך האחרת היא לחשב את S. אז נחשב את S בכל המרחב, את וקטור פוינטינג, ואז נבצע את ה... או נמצא את השטף של S דרך איזה מעטפת? מה שאני שואל זה, על מה אנחנו נעשה אינטגרל של השטף? כן, דרך פני הגליל, או דרך שטח הפנים של קטע התאי. כן, ההספק שמתפתח בתוך התאיל יהיה השטף של וקטור פוינטינג, כלומר זרימת האנרגיה האלקטרומגנטית, לתוך, אנחנו נראה שזה יהיה, כלומר את השטף אנחנו נחשב, את השטף שנכנס, לא את השטף שיוצא, כלומר השטף שנכנס לתוך שטח הפנים של התאיל, זה כל ההספק שהתפתח בתאיל. אוקיי, אז יש לנו שני שלבים. שלב, כי על פני התאיל כולו אינסופי יהיה הספק אינסופי, נכון? את זה אנחנו גם יודעים משם. אם ניתן לאל ללכת לאינסוף, אז יהיה... אני מחשב את מה שנכנס. לא, זוכר את מה שיוצא. את ה-S שיוצא? אני מחשב את ה-S שיוצא. אני רק אומר שה-DA שאני אבחר, הרי DA, אתם זוכרים, זה אלמנט שטח עם כיוון שניצב לאלמנט השטח. אני צריך לבחור את הניצב כלפי חוץ או ניצב כלפי פנים. אז היות ואני רוצה לחשב את השטף לתוך הגליל, אז אני אבחר כאן את ה-DA כלפי פנים. כן, אני לוקח את S כולו, אם יהיה באזורים מסוימים S החוצה ובאזורים אחרים S פנימה, בסדר. אנחנו נראה שלא, נראה ש-S יהיה מכוון פנימה לאורך כל הדרך, אבל דיה לצרה. אוקיי, אז ראינו, אנחנו זוכרים את ההגדרה של S, היא כתובה פה מימין, C חלקי 4 פאי E קרוס B, אז בשביל למצוא את S צריך למצוא את E וצריך למצוא את B. ואלה בעיות שאנחנו כבר פתרנו, או יודעים לפתור. אז נתחיל, מה זה E? מה השדה החשמלי בתוך התאיל שלנו? אוקיי, אז לאט לאט. כן, אוקיי, אז אמרנו, אנחנו מכירים את הקשר הזה, J, צפיפות הזרם שווה סיגמה כפול E, נכון? ואנחנו מכירים עוד קשר בין J לזרם שהוא? אוקיי, I שווה J כפול שטח החתך, שבמקרה שלנו זה פאי R0 בריבוע, נכון? זאת צפיפות הזרם, אני כופל אותה בשטח החתך ומקבל את הזרם.
אנחנו נבחר בשביל התיל שלנו כיוון Z. אוקיי, הכיוון הזה יהיה כיוון Z, וזה יהיה גם כיוון הזרימה. ונקבל ש-E, השדה החשמלי בתוך התיל, הוא J חלקי סיגמה בכיוון Z, שזה שווה I לחלק לפאי R0 בריבוע כפול סיגמה בכיוון Z. אוקיי, J בלי הקו מעל הכוונה הגודל של הוקטור J. אז מצאנו את E, בואו נמצא את B. נעשות את זה פה. אז מה השדה המגנטי של טייל אינסופי ברדיוס R0? רגע. אז אני שואל, משנה שיש לו עובי או לא? העובי לא משנה, נכון? אתם זוכרים חוק אמפר? חוק אמפר אומר שהאינטגרל של השדה המגנטי לאורך איזשהו לולה שווה 4 פאי חלקי C כפול הזרם בפנים. ולא משנה העובי, אם כבר אמרו לנו שהזרם הוא I, אז לקחו בחשבון כבר את העובי, נכון? לפי הנוסחה E, J כפול פאי R0 בריבוע. אז אם אנחנו כותבים את זה במונחי I, העובי לא משנה. ומה הנוסחה לשדה של טי? שני I חלקי RC. רגע. זה נכון רק מחוץ לתיל. כשאנחנו בתוך התיל אנחנו צריכים לקחת את ה-I המתאים. את ה-I, אוקיי, אז זה בסדר, זה מספיק טוב לנו. אז אני מקבל את ההערה שזה נכון עבור R גדול מ-R0, או גדול השווה מ-R0. למה זה מספיק לנו? כי בסופו של דבר אנחנו רוצים את S על פני התיל. לא כל כך מעניין אותנו מה S בפנים. אוקיי, אז זה B. ו-S עכשיו זה הקרוס של E ו-B. C נחלק ל-4 פאי, E קרוס B. מה הכיוון של E קרוס B? יש לנו בשביל E כיוון Z ובשביל B כיוון תטא. כמה זה Z קרוס תטא? אתם תחשבו ואני ארשום את ה... לא, זה מגדיר לחלוטין. כלומר, אז תכף נסתכל על זה, בואו רק נרשום I חלקי פאי R0 בריבוע סיגמה כפול שני I חלקי RC, ועכשיו רק צריך את הכיוון. אז הכיוון הוא מינוס R, ובואו נראה את זה. איך הכי נוח להסתכל על זה? אם Z הוא כלפי מעלה, בואו נצייר את מערכת הצירים שלנו. X, Y ו-Z כלפי מעלה, מערכת ימנית. תטא, זאת הזווית הזאת, הולכת נגד כיוון השעון. אז Z כפול תטא, כן, Z זה הבוען, תטא זה האצבע המורה, ו... התוצאה היא כלפי פנים בכל מקום, לא משנה איפה אני נמצא על המעגל. אז קיבלנו ש-Z קרוס תטא שווה מינוס R. אוקיי, אז יש לנו וקטור פוינטינג בכל המרחב שמחוץ לתיל, ובשביל לסיים את הבעיה, אנחנו נחשב את השטף על פני התיל, קטן בטח, של SDA.
אוקיי, אז ראינו ש-S מכוון רדיאלית פנימה. מה הכיוון של DA? לא, DA לא בכיוון Z. לא, DA זה אלמנט שטח על פני המעטפת שעליה אני עושה את האינטגרל. נגיד, זה DA ייצוגי. אוקיי, הוא רדיאלי גם. נכון, הניצב לפני הגליל הוא גם רדיאלי, אבל אני רוצה את הרדיאלי פנימה, כי אני רוצה את השטף לתוך התיל. אז יש לי מינוס R ב-S, מינוס R ב-DA, כי אני רוצה לחשב את השטף שנכנס לתיל, לא השטף שיוצא מהתיל. אוקיי, אז בואו נרשום את זה. אז יש S כפול מינוס R דוט DA כפול מינוס R, וזה שווה ל-S כפול שטח המעטפת, שהוא שטח המעטפת של הגליל, שני פי R L, שני פי R 0 L. אני גם צריך לקחת את S ברדיוס R 0, נכון? כי הביטוי שקיבלנו עבור R כללי, אז אולי נרשום שזה S של R 0. אוקיי, וזה שווה, כן, הנה, זה אומר ש-DA מכוון פנימה. כי אני רוצה למצוא את השאלה הייתה למה לקחת אותו פנימה, וזה נובע מהגדרה של P. אני רוצה למצוא את השטף של וקטור פוינטינג לתוך הנפח. אוקיי, האספק שמתפתח בתוך נפח מסוים זה השטף של וקטור פוינטינג לתוך אותו נפח. טוב, אז אפשר לסיים את זה. נכון, כן. המעבר מהאינטגרל הזה לכאן נובע מזה ש-S תלוי רק ב-R, ויוצא מחוץ האינטגרל, כי האינטגרל הוא על פני מעטפת ב-R קבוע. אוקיי, אז אם ניקח את הביטוי שקיבלנו ל-S, דברים פה יצטמצמו, ובסופו של דבר, מה נקבל? אתם יכולים לנחש כבר. זה יצא I בריבוע L לחלק לפאי סיגמה R 0 בריבוע, שזה גם מה שיצא לנו כשהשתמשנו ב-I בריבוע R. טוב, במעבר מכאן לכאן פשוט הצבתי את הביטוי ל-S שקיבלנו, הביטוי ההוא. בסדר, אז זו תוצאה די יפה, שאומרת שאם אתם רוצים לדעת כמה אנרגיה נכנסת לנפח מסוים, אנרגיה אלקטרומגנטית, אז הנה דרך. דרך קצת יותר חזקה מ-I בריבוע R, כי זה נכון לכל מערכת אלקטרומגנטית. תכף אנחנו נשתמש בזה בשביל לחשב תמונת התהפכות. טוב, שאלות? אוקיי, אז נעבור לשאלה העיקרית. בתרגיל הזה, יש לנו שני גלים מישוריים, תכף נדבר על המושג הזה, שפוגעים במסך בזווית תטא. זה יהיה ציר Z, זה יהיה ציר X, והכיוון של הגל הזה יהיה K1,
לא סתם הכיוון, וקטור הגל שלו. ושל זה יהיה K2. טוב, אז במילים. שני גלים מישוריים. מונוכרומטיים. מקוטבים ליניארית. פוגעים במסך. ב-Z שווה 0. כן, המסך בציור הזה זה ציר X. הזווית ביניהם שני תטא, כמו שמצויר. אנחנו רוצים, טוב, יהיו כאן שלושה סעיפים, בואו נדבר קודם על הבעיה. טוב, מה זה גל מישורי? כן, מישהו יודע מה זה גל מישורי? הערך שלו קבוע על מישור שניצב לבקטור גל. אוקיי, אז בואו נגיד את זה. אם זה כיוון ההתקדמות של הגל, שאנחנו מסמנים אותו ב-K, אז גל מישורי זה גל שמישורים שניצבים לכיוון ההתקדמות, יש להם ערך קבוע. כלומר, הערך של ההפרעה הוא קבוע. בסדר, הערך כאן וכאן הוא שונה באופן כללי, אבל לאורך כל המישור האינסופי הזה, הערך קבוע. זה גל מישורי. לפי אותו היגיון, מה יהיה גל כדורי? כן, באינדוקציה. גל כדורי יהיה גל שהערך שלו הוא קבוע על פני קליפות כדוריות. נכון, בגל מישורי על כל המישור הערך קבוע, הערך של הגל. אבל בין שני מישורים, זה לא... בין שני מישורים הערך משתנה, כן, אחרת הערך של ההפרעה בכל המרחב היה קבוע, לא. הוא קבוע במרחב, הוא לא קבוע בזמן. בכל נקודת זמן, הערך על המישור הזה קבוע. אם אתה תסתכל על אותו מישור בזמנים שונים, אתה תראה ערך שונה, ואם אתה תסתכל על מישורים שונים באותו זמן, אתה תראה ערך שונה. בסדר, את זה אתם מכירים מגל חד-מימדי, שהוא נע. כלומר, האנלוגיה היא שבכל נקודה על הציר, בזמן מסוים הערך קבוע, הנה זה הערך הזה, כאן הנקודה הזאת הופכת להיות מישור שלם, אבל אם אתם זזים לאורך הציר, לאורך כיוון ההתקדמות, תקבלו ערכים שונים. כמו כאן, על המישור הזה הערך יהיה 4, על המישור שטיפה לידו יהיה 3.5. וחוץ מזה, אם אתם מסתכלים בנקודה מסוימת על פרק זמן מספיק ארוך, אתם תראו שההפרעה הזאת מתנדנדת למעלה ולמטה. אותו דבר כאן, אתם תסתכלו על מישור אחד קבוע במרחב, אתם תראו שהערך עליו משתנה. אוקיי, גל כדורי זה אותו רעיון, רק שהמשטחים שלהם ההפרעה יש לה ערך קבוע, יהיו כדורים, לא מישורים. טוב, אז אם זה גל מישורי, עכשיו השאלה הקשה היא איך מציגים אותו באופן אנליטי, באופן מתמטי. איך אפשר להגיד הערך של משהו הוא קבוע על פני מישור והמישור הזה ניצב ל-K. okay, אז K הוא כיוון ההתקדמות ואני רוצה איזשהו ביטוי או כל הנקודות R
על מישור שהוא ניצב ל-K, מקיימים מה? עוד פעם? לא הבנתי? רגע, אנחנו עוד לא מדברים על גלים בכלל, אנחנו מדברים רק בגיאומטריה. יש לי וקטור K, בואו נגיד שאנחנו נהיה ב... יש לי איזשהו וקטור K קבוע, ואני רוצה למצוא את כל הנקודות שנמצאות על המישור הזה. נגיד ככה, רגע. המישור שניצב ל-K, השאלה היא כמה הוא לאורך K? 7, לא משנה, איזשהו קבוע. על מישור שהוא ניצב ל-K והוא במרחק מסוים מהראשית. מרחק A מהראשית, בסדר? אז הביטוי הוא ביטוי מאוד פשוט, אבל לא כל כך קל לראות את זה, וזה זה. K.R, המכפלה הסקלרית של K ו-R, שווה קבוע. אם אני אשנה את הקבוע הזה, אני אשנה את המישור שעליו אני מסתכל. זאת השאלה שלך. אבל מה שחשוב הוא ש-K.R, או כל הנקודות שנמצאות על המישור הזה, המכפלה הסקלרית שלהם עם K, היא קבוע. איך אפשר לראות את זה? מה המשמעות הגיאומטרית של K.R? K.R זה ההיטל של R על K, הרי K הוא וקטור קבוע. אז ההיטל של R על K הוא קבוע, וזה באמת מה שהיינו מצפים. אני אדגים לכם את זה בדוגמה הכי פשוטה, שאם המישור שלנו הוא ניצב, נגיד זה יציר X, והמישור הוא מישור YZ. כן? זה המישור. כאן יהיה הראשית שלנו. אז כל הנקודות על המישור הזה, כן? יש להם היטל קבוע על K. הרי K עכשיו הוא בכיוון X, נכון? נגיד שזה K. אז לוקטור הזה, ההיטל על K הוא קבוע, זה זה. וגם הוקטור הזה, ההיטל שלו על K הוא קבוע. זה המרחק הזה פשוט. וכל וקטור אחר על המישור הזה, ההיטל שלו על K הוא קבוע. אוקיי? אז זה קצת אינטואיציה למה K כפול R מייצג לנו... המישור הזה הוא מישור שיוצא מהלוח, כן? אולי ככה? ואני טוען שעל כל נקודה על המישור הזה, לא רק הנקודות האלה במישור XY, גם נקודה פה, ההיטל שלה על K הוא יהיה קבוע. אוקיי, אז מכאן מה אנחנו מקבלים? שאיך נראה הגל מישורי מבחינה אנליטית, אנחנו צריכים שההפרעה תהיה איזושהי פונקציה f של r ו-t, תהיה איזושהי פונקציה של k.r, נכון? כי זה אומר שהערך של ההפרעה על פני מישור שניצב ל-k הוא קבוע, והתלות בזמן נכנסת בצורה הזאת, מינוס אומגה T. החלק הזה, עבור זמן נתון, האיבר הזה הופך להיות איבר קבוע. כן? ואני רוצה שהפונקציה שלי תקבל את אותו ערך עבור כל הנקודות שנמצאות על מישור שניצב ל-K. אז מה שראינו מקודם היה שכל הנקודות שנמצאות על מישור שניצב ל-K נותנות ערך קבוע לאיבר הזה. אז אם זה קבוע וזה בזמן ספציפי הוא קבוע, אז הגל שלנו עבור כל הנקודות על מישור שניצב ל-K יהיה קבוע, שזה מה שאנחנו רוצים. שהערך של F על מישור ניצב ל-K יהיה קבוע. מה זה F? F זה הגל, F זאת ההפרעה, נגיד השדה החשמלי או המגנטי, או הגובה של התיל, של איזה חוט שאני מושך, או מה שלא יהיה, או הגובה של מים בבריכה. אז זאת הסיבה שככה נראים גלים מישוריים,
והגל המישורי שאנחנו נשתמש בו, כלומר התלות הזמנית תהיה, והמרחבית תהיה קוסינוס של KR פחות אומגה T. כן, זאת בחירה אחת. יש אינסוף גלים או צורות של גלים מישוריים, אנחנו נעבוד עם קוסינוס. אגב, במקרה הכללי שאנחנו נשתמש בו אפשר להוסיף כאן פאזה. כלומר, עוד מספר קבוע, זה לא משנה מה שאמרנו עד עכשיו, נכון? עדיין בזמן מסוים, הערך של הפונקציה הזאת הוא קבוע על מישור שניצב ל-K. כן. אתה יכול להסביר את העניין הזה של התכנים של הגלים? אתה שואל אולי, איך אפשר לראות מכאן שכיוון ההתקדמות הוא K? נכון, אוקיי, אז טוב, אני לא רוצה, תזכירו לי, יהיה לנו זמן, נטפל בזה עוד מעט, כלומר, בסוף. אני לא רוצה לסטות יותר מדי. כל מה שעשיתי עד עכשיו, זה ניסיתי לשכנע אתכם שזה צורה א' של גל מישורי, וב' צורה פשוטה בשביל השדה החשמלי שלנו. כן, אני טוען שזה שדה חשמלי שמתאר גל מישורי. רציתי להגיד עוד מילה אחת על הקוסינוס. למה דווקא קוסינוס? הרי אמרנו שכל פונקציה שהארגומנט שלה הוא K כפול R פחות אומגה T ועוד פי מתאר את גל מישורי. אז למה קוסינוס? רגע, אחד אחד. כל פונקציה שזה ארגומנט שלה פותרת את משוואת הגלים. לא רק קוסינוס. יש סיבה יותר טובה מזה. אוקיי. אז הנקודה היא שכל פונקציה אפשר להציג כסכום של קוסינוסים, אם מותר לי לשחק עם התדירות, עם הפאזה ועם האמפליטודה. ולכן אם פתרנו בעיה עבור קוסינוס, אנחנו נוכל במקרים מסוימים, לקבל פתרון לכל בעיה אחרת, כלומר לכל הפרעה שנראית אחרת, על ידי צירוף ליניארי של כאלה קוסינוסים. אוקיי, אבל הכל היה הקדמה, כי מבחינתנו ככה נראה שדה חשמלי של גל אלקטרומגנטי וזהו. כלומר, יש המון סיבות למה בחרנו להציג אותו ככה בניתוח שלנו, אבל אנחנו לוקחים את זה כנתון. והשדה המגנטי נקבע על ידי הצורה של השדה החשמלי. מה היא הצורה של השדה המגנטי? אז לא, הוא יהיה קוסינוס, כלומר הוא ייראה בדיוק אותו דבר, אבל הכיוון שלו יהיה שונה. יפה, הוא צריך להיות ניצב, בגלל זה אמרתי שהכיוון שונה. כן, שנייה, נגיע לזה. לפני זה, אני רוצה להדגיש את הנקודה ש-B נקבע על ידי, כלומר, אם בחרנו צורה ל-E, אז בחרנו גם צורה ל-B. משוואות מקסוול מכתיבות את זה. הרי יש קשר בין E ל-B. אתם זוכרים, הקרל של E שווה לנגזרת הזמנית של B, ולהפך. הקרל של B שווה לנגזרת הזמנית של E, עד כדי קבוע. ולכן אם בחרנו צורה ל-E, נבחרה כבר הצורה ל-B. ועוד אנחנו יודעים ש-E ו-B צריכים להיות ניצבים, ולכן אנחנו, כן, גם יודעים לקבוע את B0 עם נתון E0 ונתון כיוון ההתקדמות. E ניצב ל-B וגם E0 ניצב ל-B0? זה אותו דבר. להגיד E0 ניצב ל-E0 זה אומר ש-E ניצב ל-B, כי החלק הזה הוא סקלרי. זה מספר, זה לא וקטור הקוסינוס. טוב, אז עכשיו אפשר להתחיל לפתור את השאלה, והסעיף הראשון, רגע, אנחנו צריכים לדבר על כיתוב ליניארי, דיברנו על גלים מישוריים, אבל לא דיברנו מה זה כיתוב. מה זה כיתוב? אז בוא נגדיר את זה, יש הגדרה מדויקת,
כיתוב זה האוריינטציה, כלומר הכיוון עד כדי סימן של E0 או של E, ואמרנו שזה אותו דבר. למה אני אומר אוריינטציה ולא כיוון? כי המילה אוריינטציה, הכוונה בה זה כיוון עד כדי סימן, כלומר כיוון לאורך ישר. אנחנו יודעים שהאי הזה עומד להתנדנד, חלק מהזמן הוא יראה למטה וחלק מהזמן הוא יראה למעלה. אוריינטציה הכוונה הציר שעליו הוא מתנדנד. עכשיו, כיתוב זאת האוריינטציה הזאת, וכיתוב ליניארי הכוונה שהאוריינטציה הזאת קבועה, כלומר שאי תמיד מתנדנד לאורך אותו ציר. ולא, הכיוון של אי, האוריינטציה שלו לא מתפתחת עם הזמן. זה בניגוד לכיתוב מעגלי, שבו השדה החשמלי מסתובב סביב כיוון, כמו סליל כזה, סביב כיוון ההתקדמות של הגל. בכל נקודה האוריינטציה שלו שונה. אז אנחנו עובדים היום בשאלה הזאת עם כיתוב ליניארי, כלומר הכיוון שלו תמיד קבוע. אנחנו תכף נבחר את הכיוונים להיות הכיוונים האלו. כן, זה יהיה הכיוון של E2 וזה יהיה הכיוון של E1. הכיוון הזה חייב להיות מונח לכיוון ההתקדמות, אבל חוץ מזה יש לי חופש, אני יכול לבחור אותו בכל זווית סביב כיוון ההתקדמות. אז אנחנו נבחר אותו להיות במישור XZ מטעמי נוחות, זה לא ישנה את הפתרון אם נבחר אותו בכל כיוון אחר. זה גם לא היה משנה לנו את הפתרון, מותר להם לא להיות באותו מישור. מקוטבים ליניארית, הכוונה שלאורך כל הדרך היא מכוון ככה, כלומר גם כאן בכל זמן ובכל מקום לאורך ההתקדמות הכיוון שלו קבוע עד כדי סימן, כן? ככה או ככה, זה הכוונה שהוא מקוטב ליניארית. טוב, עכשיו שני אלה ביחד קובעים את הכיוון של B. הכיוון של B בנקודה הזאת, מה הוא יהיה? אז רגע, בואו נראה מה המשוואה שקובעת את הכיוון של B. K, הכיוון של K זה הכיוון של E קרוס B. מכאן, מה צריך להיות הכיוון של B1? הוא צריך להיות או החוצה או פנימה מהלוח, נכון? כי K ו-E הם שניהם במישור הלוח. שאלה אם יהיה החוצה או פנימה. אז מה? מישהו אמר החוצה? טוב, אם יש חילוקי דעות אז בואו נבדוק את זה. נגיד שהוא היה החוצה, אז E1 החוצה, אז הייתי מקבל K לפה, אז הוא כנראה פנימה, ו E2 יהיה החוצה. טוב, תבדקו. וזה היה סעיף א'. סעיף א', התבקשנו לבחור כיוון ל-E, 1 ו-2, ומזה לקבל את הכיוונים של B, ואנחנו גם רוצים ביטויים בשביל כל הכיוונים שיש לנו, בשביל K, E1, E2 ו-B. כן, ביטוי אלגברי אני מתכוון. אז מה יהיה K1? זה יהיה איזשהו גודל K כפול הכיוון של K. מה זה הכיוון של K? כן, הכיוון של K מוגדר כאן בגיאומטריה הזאת כפונקציה של תטא. אז מה הוא יהיה? אני רוצה לפרק אותו לרכיבים הקרטזיים שלו. אז מי יעזור לי? כמה הוא ל-X? למה קוסינוס? רגע, א' K1 זה התחתון הזה, כן? אז א' זה סינוס, ולמה מינוס? הוא כלפי מעלה מצביע. נכון? אם נצייר אותו, את K1 מהראשית, אז הוא נראה ככה. וזה ציר X, וזה ציר Z. אז בציר X הוא יהיה סינוס תטא, ובציר Z הוא יהיה מה?
קוסינוס תטא. למה מינוס הוא ימינה? לא, זה לא אותו דבר. אוקיי, זה היה K1. מה יהיה E1? אז יהיה לו איזה גודל שבוא נקרא לו A, ומה יהיה הכיוון שלו? כן, אז הכיוון של E1 הוא ניצב ל-K, וזה אומר משהו על הזווית הזאת. זה אומר שהזווית הזאת גם תטא. אז מה הרכיב X שלו? אבל כלפי מטה. נכון? מינוס קוסינוס. את המעברים האלה כדאי לכם לשלוט בהם. למה פלוס? הכיוון שלי הוא מטה, נכון? הרכיב הזה שלו כלפי מטה, זה אומר מינוס. זה רכיב X שלו. זה מה שמבלבל אתכם, אז אני מתנצל. זה אמפליטודה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו בסדר. נו, אז אני מבלבל אתכם קצת. אוקיי, מה יהיה הרכיב ה-Z שלו? סינוס תטא, נכון? אתם רואים גם שאם נכפיל סקלרית את K ו-E, נקבל 0, נכון? סינוס כפול קוסינוס כפול מינוס קוסינוס, וכאן יש קוסינוס כפול סינוס, הסכום יהיה 0. אז אנחנו בסדר. ומה זה B? כן. אבל Y או מינוס Y? מה כן, Y. לא. B1 זה מינוס Y, נכון? בסדר. כן. אז זה A כפול מינוס Y. אותו A, כן. האמפליטודה של השדה החשמלי והמגנטי של אותו גל היא אותה אמפליטודה. בואו נעשה אותו דבר לשלושה השנייה. אז מה זה K2? כן? אוקיי, אז ל-X זה מינוס סינוס תטא. איפה? זה? כן. זה כן, ואנחנו תכף... אני מיד אסביר למה. זה נכנס במילה הזאת. אז בואו נגיד למה. כן, מה זה אומר שגלים הם מונוכרומטיים? ששני גלים הם מונוכרומטיים? מה זה אומר? אותו אורך גל. אז זה אומר שאותו, נגיד, אותה אומגה, או אותו תדר. ואיזה קשר יש בין אומגה ל-K? לא, לא, אתם... אומגה K ו-C קשורים דרך איזה קשר? אומגה שווה KC, נכון. אוקיי, אז אם אומגה זהה בשניהם ומהירות האור שניהם מתקדמים בה, אז גם ה-K שלהם זה. ולכן להגיד מונוכרומטי זה... אותו תדר זמני, אומגה, זה כמו להגיד אותו תדר מרחבי K. בסדר? כי הקשר ביניהם הוא דרך מהירות שהיא קבועה. אז זה אותו K, ובואו נמשיך לכתוב את K2. אז מה הרכיב Z של K2? זה קוסינוס תטא בכיוון Z. ומה יהיה E2? כן? E2. רגע, פה עכשיו יש לנו זווית תטא. אנחנו צריכים לשנות סימן ב-X, נכון? אז זה יהיה A. זאת כבר הנחה, כן? זה שיש להם אותה אמפליטודה לשני הגלים האלה, זה הנחה.
ואמרנו שזה יהיה קוסינוס תטא x, כן, ועוד סינוס תטא z, וב2 מה יהיה? a y. טוב, עכשיו זה כמעט נכון, כאן יש לנו את החלק ה... כלומר, אתם יודעים מה, בואו נרשום את זה ככה, פשוט עבור ה... זה נכון עבור האמפליטודות, כן? צריך לכפול את זה בקוסינוס KR פחות אומגה T ועוד פי, אתם זוכרים, אחרת זה לא גל, זה סתם וקטור במרחב. שום דבר לא זז כאן, לא תלוי בזמן או במקום. אוקיי, אבל לפני שנעשה את זה, כהכנה לבאות, בואו נחשב K1 ועוד K2 וK1 פחות K2. אז מה זה K1 ועוד K2? זה שני K קוסינוס תטא וכיוון Z, נכון? ומה זה K1 פחות K2? זה שני K סינוס תטא וכיוון X. אוקיי, זהו. זה צריך להיות רשום לכם ביחד, כי מעכשיו אנחנו נעבוד רק עם הקבועים האלה ובסוף נציב. אבל רק עוד מילה אחת, אמרנו שצריך לכפול את E ו-B ברכיב הזמני, או ברכיב המשתנה בזמן ובמקום, אז הרכיב המשתנה בזמן ובמקום, הוא יהיה שונה עבור E1 ו-E2. E1 יהיה נתון על ידי האיבר הזה, אולי היינו צריכים לתת לו... לתת לו איזה סימן נוסף. טוב, בואו נרשום את זה רגע ככה. כן, זה ה-E0 אבל של גל 1, ובגלל זה אני מתלבט אם נרשום כאן E0-1, זה יהיה קצת מסורבל. לא, לא, זה יהיה מסורבל עוד יותר. אז בואו נלך על האופציה הזאת. זה יהיה E0 ו-1 למעלה, וזה יהיה B0 ו-1 למעלה, וזה יהיה E0 ו-2 למעלה, ו-B0 ו-2 למעלה. כן, האינדקס העליון הזה יודיע על איזה גל אנחנו מדברים, ולכן גם K1 ו-2 יהיו עם אינדקסים עליונים. טוב, בדפים שהכנתי פשוט היה מקום באותה שורה לרשום את כל ה-E, אז לא היה, לא הייתה בעיה כזאת, עכשיו אנחנו מפרידים קצת. אז E1 יהיה E0-1, הביטוי הזה, כפול קוסינוס של K1R פחות אומגה T ועוד פי 1. כן, ו-B אותו דבר, כלומר האיבר המתנדנד, הקוסינוס, יהיה בדיוק אותו דבר. K1 כפול R פחות אומגה T ועוד פי 1, אבל E2, מה ישתנה בו? מה יהיה כתוב כאן? אז א', K2, אומגה T ישתנה או לא? לא ישתנה כי אנחנו באותו תדר. ופי 1 ישתנה או לא? ישתנה. במקרה הכללי אין סיבה שתהיה להם אותה פאזה. טוב, אחרי כל ההכנה הזאת, אפשר להתחיל לחשב.
אז מה אנחנו רוצים לחשב? אמרנו, אנחנו רוצים לחשב תמונת התהפכות. סעיף ב', מה תמונת ההתהפכות? אז מה זה תמונת התהפכות? מה זה תמונת התהפכות? אתם פגשתם את המושג, כן, אבל מה זה מבחינה אינטואיטיבית? שני גלים פוגעים במסך, אנחנו, אתם, בסוף השיעור אתם תראו, נקבל כאן פסים, יהיה אזורים בהירים ואזורים קיים. כן, וזאת תמונת ההתהפכות. עכשיו, למה נקבל פסים? אנחנו מיד נראה, אבל כשאני אומר אנחנו נראה אזורים בהירים ואזורים קיים, מה הכוונה מבחינה פיזיקלית? כן, אבל איזה גודל מייצג את הבהיר וקיים הזה? נכון, אבל אנחנו לא רואים שדות. כלומר, כן. אוקיי, אבל מה הקשר בין העוצמה לשדה? זאת בעצם השאלה. אז ככה, העוצמה, זאת עוצמת ההערה, I, היא שווה לווקטור פוינטינג, ממוצע על הזמן, תכף נסביר, ערך מוחלט. אז יש כאן שלושה דברים להסביר. אחד, איך וקטור פוינטינג נכנס בכלל לסיפור הזה, אבל זה ברור, נכון? כי וקטור פוינטינג זה ההספק. זה ההספק ליחידת שטח. אז אם אני מסתכל על הנקודה הזאת במסך ושואל מה ההספק כאן, אז זה יהיה השטף של וקטור פוינטינג דרך הנקודה הזאת. אוקיי? ולכן וקטור פוינטינג הוא בעצם הבהירות, כי זה, אמרנו, העוצמה או הבהירות, ובכל נקודה על פני המסך וקטור פוינטינג נותן את כמות האנרגיה או שטף האנרגיה באותה נקודה. למה אני עושה מיצוע על הזמן? ומה זה הזמן הזה T? זמן, T זה זמן מחזור של מה? כן, הגל שלנו אמרנו שהוא מתנדנד במרחב ובזמן. כלומר, הוא גם מתקדם כל הזמן, הוא גם עולה ויורד. ומה, אתם יודעים מה התדר תנודה הזה עבור גלי אור שאנחנו רואים? מה הסדר גודל? אז המספר הוא 10^15 הרץ. כלומר, הגל הזה מתנדנד הלוך ושוב 10^15 פעמים בשנייה. אף מכשיר, בטח לא העין שלנו, לא מסוגל לראות בתדר הזה. כלומר, אנחנו לא יכולים לראות את העלייה ואת הירידה, את השינוי בהירות הזה. אנחנו רואים איזשהו ממוצע על פני המון המון מחזורים. כן? ולכן אנחנו עושים ממוצע על זמן מחזור, כי אין טעם לעשות ממוצע על יותר מזמן מחזור. נכון? נעשה ממוצע על שניים, נקבל אותה תוצאה. פונקציה מחזורית, הממוצע על זמן מחזור שווה ממוצע על כל כפולה של זמן מחזור, וזה היחידה הטבעית למצע עליה. ולכן אנחנו ממצאים על הנדנוד בזמן, כן? לא במקום, בזמן. אוקיי, ומה זה ערך מוחלט? למה אותו צריך? כן, כי בהירות זה מספר, זה לא וקטור. אין משמעות לכיוון. כאן יהיה לי איזשהו, לווקטור פוינטינג יש כיוון, כיוון K, נכון? אנחנו יודעים שזה E קרוס B. הנה, כיוון K. אבל הכיוון הזה לא מעניין אותנו. אז אנחנו ניקח את הערך המוחלט. זה מה שנחשב בשעה הבאה, את S עבור E ו-B שכתבנו מקודם. אתה לא צריך לשים את הערך המוחלט בפנים ואת המצב הזה? לא. אם זה היה המצב, אז לא היו לנו התהפכויות. תכף נראה את זה. אוקיי, אז נצא להפסקה ונחזור לעשות את החישוב הזה.